לא. עכשיו, לא, תעצרי. לא. ביש, יש פה ספר ואין פה פיל. אז זה מצמצום. שנייה, אני מחכי. ביש, יש ספר, אין פיל. ביחס אליו, באין, אני תכף תבין למה תיקנת אותך, יש אופציה שיהיה פה פיל, ואופציה שיהיה פה ספר. אבל זה לא אין. זה ביחס ליש, שלנו. אבל באין לפניו, אין אופציה בכלל. אין דבר כזה אופציה. אז יש את האחדות, את האחד. עוד לא הזמנתי מאחד. חכי, לפני אחד. קודם כל תביני שבאין, אין דבר כזה יש אופציה לפיל ויש אופציה לספר. אין דבר כזה פיל וספר. ולפני, אין. זהו, נגמר, אין. לא אופציה, לא אופציה. אין. ולפני כן, יש הבדל, אין הבדל בין יש לאין. אין הבדל בין יש ספר, אין פיל, לבין אין מוחלט. רגע, רגע. ואין שום פוטנציאל? מה? אין שלב של פוטנציאל? לא הבנתי. היש הוא כמו אין? כל מה שבאתי להגיד, זה שאת אמרת שהרבה אנשים חושבים שבאין יש את כל האופציות. לא, באין זה עדיין יש. אם יש אופציות, זה אומר שיש נפרדות כפוטנציאל. אתה קורא לזה יש. יש נפרדות כפוטנציאל. באין שלפניו, אין לך בכלל אופציות. אין את הנפרדות אפילו לא כאופציות. וגם כמובן שיש פרק בספר שמוקדש לזה. אבל היית מדבר על האפס והאחד כאילו... לא, אבל זה הכל ביחסי, כי באפס המוחלט אין את הפוטנציאל של 1, 2, 3, 4. נכון. אז אני באתי להזכיר לך שתזכרי שבאין גם אין פוטנציאל. שם רצית לשאול? כאילו במקום המצומצם של הצורה, הצורות הן כל הזמן, הצורה יכולה לחזור. מבחינתי גם פוטנציאל זה צורה. תזכרי, זה גם מקום שיש בו פוטנציאל נסופי בלי מימוש, גם זה צורות. צורות של פוטנציאל. עצם זה שיש הבדל בין פוטנציאל לאין פוטנציאל, זה גם צורה. גם זה שיהיה דבר שנקרא פוטנציאל, גם זה צורה. אז כאילו, אם לא תהיה צורה, נגיד יהיה עולם, לא יהיה עולם, זה שינוי צורה בעצם. אוקיי, נכון, נכון. זה שינוי צורה, אז תהיה צורה אחרת. נכון. כי הכל באחד, אז כל דבר יכול להיות. זה התהוות אינסופית כזו שמחליף צורות, כמו בקליידוסקופ כזה. אולי. התשובה אולי פירושו, יש בזה משהו, אבל לא עד הסוף. אז אם תוכל לקדם אותי מפה... אז אנחנו מתקדמים, חכי, חכי. תראי, יש פרקים בספר שמדברים על הנושא הספציפי הזה של המהות, של הצורות, לפני הצורות, אחרי, אני... אנחנו פה מתקדמים בבחירה. השורש של הצורה בעצם. אנחנו פה, תשאלי מה היה לפני המהות, אוקיי? אנחנו פה בנושא של בחירה חופשית. זה פרקים שכולם קשורים בסוף. אתה רוצה להבין את הראשון, אתה צריך להבין את כל המנגנון. אבל אנחנו כרגע מתמקדים בעניין אחר. אוקיי, ואפילו הזמן והמקום... אפילו הזמן והמקום עצמם גם הם קיומם לא מחויב. ומאחר שקיומם של הזמן והמקום הוא עצמו רק אפשרות, כי הם יכולים גם לא להיות קיימים, ממילא זה אומר ששום דבר בעולם קיומו לא מחויב. כי הכל קיים בתור זמן ומקום כלשהו. אם אתה מכיר בכך שלא מחויב שיהיה זמן ומקום, ואתה חווה את זה, אז במילא אתה חווה שלא מחויב שום דבר, שיהיה קיים. אם זה שיהיה זמן ומקום זה אופציה, אתה מבין את זה וחווה את זה, אתה אומר, באמת, יכול להיות שלא יהיה זמן ומקום, אז במילא זה אומר שגם לא חייב להיות שאתה תהיה קיים, כי כל מה שקיים נמצא בתוך זמן ומקום. הוא המקיף הכי גדול. כן. וגם... וגם התודעה תופסת זמן ומקום. כי יש את הזמן והמקום של האני ושל התודעה. ויש את הזמן והמקום של מה שאינו אני, שנפרד מהאני, של האדם וכו'. פה כתוב עוד משהו במקביל. מה כתוב? אמרנו כזה דבר, אמרנו... תרכז, אמרנו כזה דבר, אמרנו ככה. אמרנו, יש אני שנמצא בתוך זמן ומקום, ואם נעלים את הזמן ואת המקום, נעלים גם את האני. זה הדרך אחת איך להעלים את העני. אבל דרך נוספת אומר, יש פה פרספקטיבה אחת שאומרת לך, אתה תלוי בקיומו של זמן ומקום, ואם נעלים את הזמן ואת המקום שמקיפים אותך, העלמנו גם אותך. זה הבנה אחת. אבל פה עכשיו הייתה עוד הבנה שאומרת, וגם אותה צריך להבין, כתוב פה שהעני, כאילו, יש הבנה נוספת, שמה אומרת? אומרת כזה דבר, אם העלמנו את הזמן ואת המקום, בעצם זה שהעלמנו אותם, העלמנו אותך. לא. אבל שנייה, לא, כן, אבל מהיבט אחר. זה לא שאתה נמצא אחרי הזמן במקום, זה לא שיהיה זמן במקום, ואתה נמצא בתוכם, ועכשיו אם נעלים אותם, העלמנו גם אותך. לא, לא. אתה זה בעצם סוג של זמן ומקום. ואם נעלים את הזמן ואת המקום, בעצם העלמנו אותך, העלמנו אותך כי אתה עצמך זה זמן ומקום. תרכז, זה לא שאתה בתוך זמן ומקום.
ואם העלמנו את הזמן את המקום שמקיפים אותך, העלמנו אותך, אלא כשהעלמנו את הזמן את המקום, באותו רגע העלמנו אותך, כי אתה עצמך זה זמן המקום. למה? כן, הזמן המקום ממלא. כאילו כמו להסתכל, כאילו הזמן והמקום מתעלם מתוך העני? לא, חכה רגע, שנייה. לא, יש סובב כל העני ממלא כל העני, לא? שאתה בעצם... חכה. בוא נסביר עוד פעם. יש, אתה בחדר. אני אומר לך, אם נעלים את החדר, העלמנו אותך. אבל זה כאילו כפועל יוצא. נכון. נכון. אתה אומר, בתיאוריה אולי אני אשאר בחדר יעלם. אולי, לך תדע. אולי. אבל אני ממש אוכל, אתה החדר. כשהעלמנו את החדר, העלמנו אותך. לא שאתה בתוך החדר, ואם נעלים את החדר, נעלים אותך. אתה זה בכלל חדר. אתה זה החדר עצמו, שאם העלמנו אותו, העלמנו אותך. איך זה יכול להיות? שנייה, רשע. קודם כל הבנתם, זה הבדל. עכשיו, מה המשמעות הדבר? כתוב פה ככה. התודעה תופסת זמן ומקום. למה? כי יש את הזמן והמקום של האני, ויש את הזמן ואת המקום של מה שאינו אני. מה זאת אומרת? מה זה אני? אני פירושו לא אני. כאילו, אני פירושו משהו שהוא לא, ההפך של הלא אני. יש אני ויש לא אני. עכשיו, מה זה בעצם, מה זה בעצם אני ולא אני? זה בעצם יש מקום שיש בו אני, ויש מקום שאין בו אני. או שיש בו לא אני. אותו דבר. יש מקום של אני, יש מקום של לא אני. עכשיו בוא נדבר על זמן. יש זמן שבו אני נמצא, ויש זמן שבו אני לא נמצא. זאת אומרת, נגיד, אתה אומר, ברגע הזה אני חושב על עצמי, ברגע הזה אני חושב על מישהו אחר. אתה לא יכול באותו רגע לחשוב על עצמך ועל מישהו אחר. אתה יכול לחשוב, זה תמיד יש דילי. מה הכוונה? הכוונה היא שלאני יש את הזמן ואת המקום שלו, וללא אני יש את הזמן ואת המקום שלו. זאת אומרת שאם העלמנו את הזמן ואת המקום, אתה נעלם לא כי אתה בתוכם, אלא בגלל שאם אין זמן ומקום, לא יכולה להיות הפרדה של אני ולא אני. אוקיי. תסביר. עצם קיומו של האני ושל הלא אני זה בתלות של זמן ומקום. למה? למה? כי... כי בשביל שתהיה אישות שאתה יכול להגיד שהיא אני או לא אני, אתה חייב מעל לרגע. כאילו אם זה יהיה ברגע אחד, אם תפרוס את הכל לרגע אחד, אז אתה לא יכול שיהיה שום אישות שם בכלל. והאישויות עצמו כל אישות שאתה יכול, אין לך אבל יחסות. כן, אין לך השוואת זמן. אם היה רק רגע אחד, היה יכול להיות אני ולא אני. יכול להיות אני, אבל אין לא אני. יכול להיות לא אני, אבל אין אני, אז אין משמעות לאני לא אני. עכשיו אם היה רק מקום אחד, נגיד כל העולם כולו, יש בו רק נקודה אחת של מקום. אז שח, אני לא אני, אין אני לא אני, כדי שיהיה אני לא אני, צריך שיהיה מקום לאני, מקום ללא אני, זמן שבו נמצא אני, זמן שבו נמצא לא אני, ואז הזיכרון שלך, אומר לך, זה לא אני, זה אני, זה לא אני, זה בזיכרון, כאילו הזיכרון כאילו מותח לך את הזמן כזה. זה יפה, אתה יודע מה תזכיר לי? בטלוויזיה, למרות שאנחנו רואים את זה כסוג של מציאות שמתרבה בטלוויזיה עצמה, בתכלס רק שורות, שורות של רצות כאלה, רק תופסים את זה כאילו... לדוגמה, כן, כן. הבנתי, אבל שנייה, מה שבאתי להסביר עכשיו זה ככה. בהתחלה הסברנו שאם לא יהיה זמן במקום, לא יהיה אני. למה? כי הזמן במקום, כי אני נמצא בתוך זמן במקום. נעלים את המקיף שלך, העלמנו אותך. וכמובן שאני אחזור, שזה אמור להביא אותך לחוויה הזאת, שתחווה את זה, ואז אתה תבין יותר פנימה, ואז תהיה אלוהים. עכשיו, אבל עכשיו אמרתי עוד דבר, שאם לא יהיה זמן ומקום, לא תוכל להיות הפרדה בין אני ללא אני. כדי שיהיה אני ולא אני, צריך שיהיה זמן ומקום. אם לא היה זמן, נגיד שאין זמן ומקום כמושג. אם אין מושג זמן ואין מושג מקום, לא יכולה להיות אני ולא אני, כי... אם יש רק זמן אחד ורק מקום אחד נגיד, אז איפה יש את הלא אני? אין את הדואליות, אין מקום לדואליות. כדי שיהיה דואליות צריך שני זמנים ושני מקומות. זאת אומרת בעצם שלא... ולכן ברגע שנבטל זמן ומקום, נגיד שאתה לא בתוכם, אתה בחוץ, אוקיי? אבל ברגע שנבטל זמן ומקום, אין אפשרות יותר למשחק של שתי ישויות, אז אין כבר דבר כזה אני בכל מקרה. ואז כאילו כשאנחנו מורידים, מבטלים את הזמן ואת המקום, אם יתבטל הזמן והמקום, ממילא התבטלה האפשרות שתהיה נפרדות כלשהי. לא בגלל שזה בתוכה, לא בגלל שזה בתוך הזמן למקום. זה מהותי נפרדות. כן, כי כל הנפרדות זה זמן למקום. נפרדות פירושו, מקום כזה, מקום כזה, זמן כזה, זמן כזה. אתה אומר שבעצם החוויה היא חוויה תורית, אתה מבין את זה?
למה היא דואלית? לא, היא תורית, הכוונה, אין כאן תורית. אני לא מבין, שנייה, אני לא מבין מה אתה אומר, אבל שניהם נכונים. מה אתה אומר, זה גם ההפך נכון. לא, אני מתכוון, תורית, זה אומר שהדברים לא מתנהלים בעצם במקבילות, למרות שזה נראה כאילו זה... הנה, אתה לך, זה גם וגם, אתה גם בו זמנית חווה שזה לא אתה, אבל גם אתה צריך שיהיה לך איזה דילי קטן של אני לא אני קשה. לא, אבל החווה שלך של אני... אם היית חווה רק רגע אחד, אם היית חווה רק רגע אחד, לא היית חווה אני לא אני, לא היית מבין מה זה שולחן. כדי להבין מה זה שולחן, אתה צריך לחוות יותר מרגע אחד, אתה צריך להיזכר, אתה... תוריד, הכוונה היא שזה חייב לבוא במסור כזה שלך, זה לא עובד מקביל. אתה הבנת מה רצית להגיד? לא. אתה נבנתי. אבל זה לא כמו שזה אתה גם בתוך החלל בהם זמן ומקום, וגם אחד איתם? זה התורית שלו? תביא אותך מה זה. בוא נדבר על משהו אחר. רגע, חכה, אחר כך, לא אכפת לי עכשיו. לא רוצה עכשיו, עכשיו שנייה. בעיקרון, הפרספקטיבה הראשונה הייתה, תקשיב, אתה קיים בתוך זמן ומקום, כאילו אתה בתוך החדר, נעלים את החדר, העלמנו אותך. הבנה שנייה אומרת, תקשיב, נגיד שאתה לא קיים בחדר, אתה קיים מחוץ לחדר, הוא כבן אדם יגיד, עזור, אני לא תופס זמן ומקום. לא, אם לא היה זמן ומקום, לא יכול להיות הפרדה בין אני ולא אני. הבנו? בן אדם יגיד, אני לא תופס זמן ומקום. אתה לא תופס, אתה תופס, כי אם לא יהיה זמן ומקום, לא יהיה אני ולא אני. מסקנה, מאחר שהזמן ומקום קיומם הוא אפשרי, לכן קיומך הוא אפשרי. משני הכיוונים, גם מצד הלכית וגם מצד הלכית. לא בעצם העובדה שאפשרי, שזה לא יהיה אפשרי, זה כבר אפשרי? כל מה שאת אומרת זה נכון. וזה בעצם אומר, כי היא אמרה את זה כאופציה, לא יודע מה היא אמרה, אבל היא אמרה את זה כאופציה, כאופציה זה יכול להיות. אוקיי, וזה בעצם אומר? וזה בעצם אומר שיש לאדם בחירה חופשית לעשות כרצונו. רגע, מה שאלת עוד פעם, תחזרי. מה שאלת? מה שאלת? האם... את לא זוכרת. טוב, אמרת, האם מזה ש... אני אנסה לחזור לשאלה שלך. להמציא אותה, האם מזה שאתה אומר שזה לא, שזה לא מחויב, אולי זה מסקנה שיכול להיות שזה כן מחויב. מה שם? כן. אבל אנחנו מסבירים שזה לא מחויב. אז מה, אם אתה מסביר שזה מחויב? עצם זה שאתה אומר... עצם זה שאתה אומר שלא מחויב שיהיה זמן למקום, זה אומר שיכול להיות שכן מחויב שיהיה זמן למקום. נכון? נכון, כן מחויב שיהיה זמן למקום. אבל לא רק מחויב שיהיה זמן למקום, מחויב... שגם יהיה אתה, ומחויב שגם תהיה פה כוס. עכשיו זה מה שאמרתי עכשיו, זה דבר לא הגיוני. כי לא מחויב שתהיה פה כוס, אפשר להזיז אותה. אבל אף על פי כן אני אומר שמחויב, תרקו, זה כבר לא הגיוני. תראו, אפשר לומר כזה דבר, אפשר לומר מחויב שתהיה מציאות, ושום דבר מעבר לכך לא מחויב. כי שום צורה, תראו, יש צורה שיש פה כוס. בוא נעשה ביד בשביל המצלמה, יש צורה שיש פה יד, יש צורה שיש פה יד. עכשיו יש שתי צורות, צורה אחת יש פה יד, צורה אחת יש פה יד. עכשיו, מה אפשר לומר? אפשר לומר כזה דבר, תראה, זה שיש פה חדר זה מוכרח. אם יש פה יד או יד, פה יד, אתה יכול להיות פה, יכול להיות פה, צורות. מעבר לזה, זה שיש פה יד הזה, זה אופציה. אבל, וגם זה שיש פה חדר זה אופציה, אבל המציאות...